שלום לכולם, אני שער ז'ז'ל וזה ה-LG SJ-801. אולי ראיתם כבר את הבדיקה בתוכנית חיסכון, אם לא, יש פה לינק למטה. בכל מקרה, זאת הזוכה שלנו בבדיקה שעשינו של 4 טלוויזיות, 55 אינץ', 4K, סמארט טיווי, שעשינו את התוכנית חיסכון. עכשיו בואו נדבר ככה לעומק על כל דגם ודגם. אנחנו נתחיל בווידאו הזה עם הדגם של LG. עכשיו, לא יודע אם ראיתם את הסקירה של שנה שעברה, שהייתה במקרה ממש כמעט שנה אחור, זאת אומרת, היה באוגוסט, אנחנו בדקנו גם 4 טלוויזיות, והחלק הכי מעניין בין הדגם הזה לקודם, זאת אומרת, בין ההבדל של השנה הזאת לשנה שעברה, זה שאין הרבה הבדלים בין הדגמים. למעשה, גם הדגם הזול ביותר, הוא לא כל כך שונה גם מהדגם היקר ביותר במגוון הזה. מן הסתם הם מאוד שונים מהדגמים של ה-20,000 שקל. פה אנחנו בין 4,000 עד 8,000 שקל. אז זאת בגודל 55 אינץ' היא סמארט טיווי מגיעה עם השלט הזה. LG החברה היחידה שיש לה עדיין את העכבר אוויר. כל שאר החברות כבר יצאו מהעניין הזה. זה עדיין מאוד נוח לשימוש וזה עובד טוב, אבל מי שלא אוהב יכול פשוט להקיש על החצים, על השלט וזהו, זה עובד בסדר גמור כמו שזה. עכשיו, למה הכוונה פה בסמארט? יש לה מערכת הפעלה. השנה זה כבר WebOS 3.5, 3.5, לגרסה חדשה, גרסה של שנה שעברה הייתה 3. אז הם עלו בחצי גרסה בינתיים, אין הבדלים ניכרים, יש קצת שיפור בביצועים, אבל לא הרבה מעבר. עכשיו, הדגם הזה הוא גם הדגם היחידי מהדגמי של המבחן שמגיע עם נטפליקס, יוטיוב וסלקום טיווי, כבר מובנה. זאת אומרת שאתם לא צריכים ללכת להוריד מאיפשהו, אתם לא צריכים לחבר ממיר חיצוני. כידוע לכם, סלקום נגיד משווקת את זה עם מי בוקס של שיומי או עם אפל טיווי, ושניהם באמת טובים ויש סקירות שלהם של המי בוקס שאתם יכולים לראות כאן למטה, אבל הקטע שזה כבר מובנה בפנים זה מה שחשוב, כי זה מאוד מקל על התהליך. אז אם למשל אני רוצה לצפות בנטפליקס, אני יכול לעשות עם הגלגלת, אגב, יש פה גלגלת מובנית, חוץ הנטפליקס, הוא יפתח אותו, זה היוזר שלי, והנה, אני פתוח כבר, יכול שליחוץ על הכפתור, להתחיל לצפות ישירות מהטלוויזיה, בלי שום ממיר חיצוני. עכשיו לגבי סלקום טיווי, אפשר לצאת חזרה, יש פה כפתור מניו, אגב, יש פה את סמארט של וונטייז, וואלה VOD ואמזון פריים וידאו, שאני לא יודע למה, אני עדיין משלם להם כמה, $3 בחודש, וזה חסר כל תועלת, אבל זה קיים למי שרוצה. אז זה סלקום טיווי, שזה כבר זמין בפנים, שזה מצוין, שזה בנוי, וכמובן יש ממיר של עידן פלוס, וכן הלאה. עכשיו, כמו שראיתם, הכפתור עדכן הזה, כל טלוויזיה של LG שאי פעם הגיע אלינו, הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה לשבת לחכות שתעדכן הכל. גם את המערכת הפעלה שלה וגם את האפליקציות שכבר מגיעות איתה. עדכונים זה טוב, היינו שמחים אם זה כבר היה מגיע אוטומטית, מובנה ככה. משהו נחמד, טלוויזיה מגיעה עם 3 חודשי נטפליקס מתנה. קטע נחמד, לי יש כבר נטפליקס, אז אני מקבל זיכוי של $36. לחשבון נטפליקס. נחמד, לא? זה כבר מגיע מובנה. אז זה כבר פלוס גדול לטלוויזיה, רק שם זה כבר פלוס גדול. בואו נדבר על איכות התמונה. עכשיו, המסך הזה כמו כל השאר הוא HDR, 4K, זאת אומרת אולטרה HD, זה 3840x2160, וכמו שאתם בתוך הסמארט אפשר לצפות בווידאו, זה וידאו שאני ועצמי צילמתי, כאילו, הפקנו אותו, והתמונות. עכשיו, לא יודע אם ראיתם, חלק מהתמונות פה מופיעות בצורה לא תקינה. זה אומר שהוא לא קורא את הפורמט הזה, רואים? עכשיו, שאר הטלוויזיות כן הצליחו. חצי מהם כן וחצי מהם לא. אני מניח שזה תלוי מערכת הפעלה. זה כן קצת מאכזב שיש תמונות שהוא לא מסוגל לקרוא, אבל אתם יודעים, זה לא סוף העולם. אז אם נביט ככה לתמונה לדוגמה, הכוכבים מופיעים בדיוק די רחב, רואים אותם ממש טוב. והאזור הזה כאן, האזור איפה שהחושך פוגש קצת אור של כוכבים, האזור השחור לא שרוף, הוא מוצג כמו שצריך, וגם כאן האזור של הפסגות גם מוצג בצורה תקינה והוא לא שרוף. זאת אומרת, אני רואה שזה לבן, אני רואה שזה לבן מאוד, אבל זה לא שרוף לבן. שזה מאוד חשוב, כי זה אומר שהטווח הדינמי של המסך מספיק רחב כדי להציג את זה בצורה תקינה. אוקיי, אז התמונה הזאת היא אקסטרה קשה, כיוון שזו תמונה שהיא מאוד מעובדת. עכשיו, אם אתם רואים כאן למטה, יש פה מין בול עץ. הבול עץ הזה מופיע מואר כשמסביב חשוך.
זה משהו שראינו בטלוויזיות אחרות, שזה מופיע, לא רק בול העץ מופיע מואר, אלא כל האזור הזה מסביב מופיע מואר, אבל בצורה מאוד לא טבעית. כאילו מישהו העיר אותו מלאכותית לאחר מכן. הוא נכנס בפילטר, בפוטושופ, והבהיר את האזור הזה. אז על זה אנחנו רואים כל הכבוד, כי זה לא פשוט להציג תמונה כזאת. עכשיו, זה וידאו שאנחנו צילנו באותה מצלמה שאתם צופים בה כרגע, ואנחנו בחרנו בוידאו שאנחנו עשינו, ולא כזה שהופק עם תקציבי ענק ומיליוני דולר ממצלמות משוכללות, למרות שזה יהיה רוב התוכן שתראו, אתם עדיין תצפו בו דרך איזשהו פילטר. זאת אומרת, אתם לא מקבלים את הקובץ מהמצלמה, ברור, אתם מקבלים גרסה מאוד מאוד מעובדת שלו. זה יחסית ככה, זה מה שהקובץ המקורי שהוצאנו מהמצלמה. אז הצבעים נראים בדיוק כמו שאנחנו צילמנו אותם. זה נראה אותו דבר לאורך הרבה מסכים, שזה כבר אומר שזה מציג את הצבעים בצורה אחידה. עכשיו, דבר אחד יש בעיה ל-LG וזה החלקת תנועה. מאז ומתמיד מנגנון החלקת התנועה שלהם לא היה טוב, וגם השנה הוא לא טוב. פשוט ביטלנו אותו. הוא מגיע מופעל על המינימום, הוא חסר תועלת, אך ורק בסמסונג זה עובד טוב. כל שאר המחשבים שראינו תמיד הייתה בעיה, לכאן או לכאן, תמיד לא עבד. אז פשוט מבטלים את זה ועדיין תמונה נראית מצוין, פשוט היא לא, כאילו לא כפול פריימים, פשוט נראית טוב. הסאונד בדגם הזה גם מוצלח מאוד, יש לזה קצת בסים, זה נשמע טוב. זה לא הסאונד הכי מדהים שתשמעו, אבל יש פה מין אפקט סראונד שעובד ממש יפה, ממש יפה, אבל צריכים את שתי האוזניים שלכם בשביל לחוות את זה. הופתענו לטובה בעניין הזה. במידה ואתם לא מחברים מקלדת חיצונית, השלט הזה מאוד נוח להקלדה, כי בשאר השלטים אתם יודעים, צריכים ממש לשבת ולעבור אות, ואז אות, ואז אות, וזה סיפור. פה זה מאוד נוח. אז אם אתם רוצים להגיד להגיע ל-WiseBuy, רק הצעה, כן, אז מאוד קל לעשות את זה. אגב, זה היתרון של יוטיוב שהוא כבר מובנה, אתם יכולים פשוט לצפות בדברים האלה ישר, בטלוויזיה, לא צריך לחבר טלפון או לעשות קאסטים, משהו, זה מאוד נוח. המחיר שלה היום הוא 7,490 שקלים, היא רק יצאה לשוק, המחירים האלה יורדים עם הזמן, אבל אנחנו מדברים פה על סדרה שיחסית גבוהה של LG, סדרה מאוד מאוד איכותית, יש לה סמארט מצוין, אחריות היא של שנה, שזה קצת מאכזב, כי שאר המתחרים נותנים לפחות שנתיים, לא שלוש שנים מלאות, ואחר כך איזושהי אחריות שהיא פקקתה כזו שצריך שלם, אבל לפחות את השנתיים שיהיה, אז חבל על זה. אבל בכל זאת, אנחנו משקללים את איכות התמונה מאוד מאוד טובה, שלטעמנו היא כאילו לקחת תמונה מקצועית, הדפסת אותה ושמת אותה על שולחן אור כזה שמאיר אותה, ככה זה נראה, זה מדהים. אז איכות התמונה פה היא מצוינת, המחיר קצת גבוה, אבל מקבלים הרבה מאוד, במיוחד מערכת סמארט שהיא מאוד מאוד נוחה והיא מלאה. היא קולטת בפנים דברים ויש גם חלונות אפליקציות, זה מאוד מוצלח. אז על כל זה ועוד, ה-JS800Y של LG מקבל מאיתנו 9. הלוואי והמחליק תנועה היה קצת יותר טוב, היינו בכלל שמחים. אולי במחיר יותר נמוך, הציון יותר גבוה, אבל אני חושב שזה מאוד הולם את מה שמקבלים. וטיפ ממני, טלוויזיה בוחרים מהעיניים, אז למרות שאני אוהב שאתם מקשיבים לי, לכו לחנות ותסתכלו עליה. אפילו תביאו איתכם וידאו מהבית. תביטו בטלוויזיה מהעיניים, זה הדרך היחידה לבחור מסך, כי זה רק מה שאתם אוהבים לצפות בו. אבל מבחינתנו היא מאוד מאוד מוצלחת.